שוב אצטדיון. אתם היחידים באולפן, תאמינו לי, כולם פה. פשוט לא יאומן העניין הזה. טוב מאוד, זה נקמה על זה שהפסדתי את הגול אז. נקווה שיהיה לך מה לראות הערב. אנחנו במהדורה קצרה, צריך להגיד, לזה אנחנו כבר איתך הערב, דני, כדי לא להפריע לכל הכדורגל הזה. מה המצב שם? לך? צפוף? מחניק? 19 מעלות, המון רעש, כיף לא נורמלי, אווירה נהדרת. אני רוצה לספר לכם שפעם ראשונה שהאצטדיון הזה עומד בתקן פיפה עולמי, מצטרף ל-500 אצטדיונים ברחבי העולם, הותקנו פה 256 פנסים מיוחדים, ולעמוד בתקן מספקים 2,000 וואט חשמל כל אחד. האצטדיון מואר באופן חלק, והנה עכשיו אתם שומעים את נבחרת ישראל עולים, וזה הרעש הגדול כאן. אז אני כבר אומר לכם בבית לא להדליק שום דבר חשמלי שלוקח הרבה וטים כדי שפה התאורה לא תיפול או משהו כזה. התחזית עם שרב ועם גשם שבא אחרי זה על רקע נבחרת ישראל שלנו למגרש מיד אחרי החסות הקצרה. התחזית בחסות קוטג' תנובה וגבינת תנובה גם מ3% שומן. גבינות תנובה, הגבינות עם הבית. אז יש לנו שרב בדרך, שרב ראשון שתרגישו אותו מחר עם רוח דרום מערבית וחול ואובך ושבירה אחר כך. בואו נתחיל עם הטמפרטורות להלילה. הנה אתם רואים, אפילו לכאן הבאנו את המפה של ישראל, ואולי זה יביא את הניצחון. הלילה הזה, כמו שאתם רואים, בצפון 14 מעלות, בכנרת 13 מעלות, בתל אביב 15, בירושלים 16, עכשיו פה 19, אז יש עדיין לאן לרדת. בדרום הארץ הטמפרטורה יורדת גם במהלך הלילה, והופך להיות קריר 12 בבאר שבע, 16 במצפה רמון, 20 באילת. הים מחר, הים עדיין שטוח, אבל הוא לאט לאט יעלה בהדרגה, כשבעצם אנחנו נקבל את השיא שלו ביום שישי מהרוח הדרום הערבית עם ים של עד 1.5 מטר, אז היום שלכם הגולשים. ומחר השרב שיתפתח במהלך היום, בעיקר משעות הצהריים ואחר הצהריים, שעד גם נרגיש את האובך ואת החול באוויר. בצפון מחר 27, תראו את תל אביב עם 32, עלייה של 10 מעלות מהיום, 28 בירושלים, גם בדרום יהיה חם מחר וגם אביך במיוחד אחר הצהריים, והטמפרטורות יעלו 34 בבאר שבע, 31 במצפה רמון, 33 באילת, והנה תחזית 10 לחמשת הימים הקרובים. וכמו שאתם רואים, התחזית הזאת היא מאוד מאוד דינמית. מחר השרב יישבר בשעות הערב, הרוח תהיה דרום מערבית. ביום שישי הטמפרטורה צונחת ב-10 עד 15 מעלות. בשבת גשם מקומי, אווירה חורפית באביב, בשבת וראשון אולי אפילו שלג קטן בחרמון, ואז נשאר קריר. המשחק בהצלחה לישראל 2-1 כמו שאמרתי כל השבוע. ביי. התחזית בחסות קוטג' תנובה וגבינת תנובה גם מ3% שומן. גבינות תנובה, הגבינות עם הבית. היום מתברר אם הוא לא רק חזאי, אולי הוא גם נביא. כן, הוא אמר 2-1, אנחנו נזכיר לישראל. לישראל. זאת התחזית של דני. הלוואי, מה נגיד? הלוואי.